אוקיי, מה השעה? 8 ודקה. יאללה, אנחנו מתחילים, חברים. ערב טוב לכולם. בוא נסתכל, יש פה עוד אנשים שמצטרפים. יופי. אוקיי, אז חברים, אנחנו מתחילים. תעשו לי עוד פעם, אוקיי, שאתם שומעים אותי, רואים את המצגת. אחלה, יופי, אני רואה את אייל ואת רפי מעניינים לי עם היד, סבבה. אוקיי חברים, אז אם, אני רואה שכבר התחלתם להציג את עצמכם, אז זה כיף, כיף גדול לראות. סמדה רז, מלווה עסקים להגדלת חשיפה, מצוין, יופי, תרשמו לי עוד ככה שאני אכיר אתכם. סוף סוף אחרי ככה שנה וחצי של קורונה, אנחנו יוצאים מהוואטסאפים ומעין זה, ורואים אחד את השני, אמנם לא בפרונטלי, אבל זה גם טוב. אייל לרנר, חקר משפחות יהודיות, אוקיי, מעניין, מעניין. חברים, אתם מוזמנים עוד להציג את עצמכם פה, אני אשמח להכיר אתכם, להרגיש אתכם. שימו לב שעשיתי את זה בצורת וובינר לא רגיל, אלא ממש כמו מפגש זום חברותי מבחירה. אז יאללה, בואו נצא לדרך. אז קודם כל אני מציע שתצטיידו בדף ועט, כי אתם הולכים לרשום פה גם הרבה דברים חשובים. אז איך להפוך לאוטוריטה בתחומנו? אנחנו מתחילים. אז מה יהיה לנו היום? אנחנו נדבר על השילוב המנצח של פרסום בפייסבוק ועבודת יחסי ציבור, באמת דרך להשיג לקוחות חדשים במספרים קבועים ולטווח ארוך. מסביר לכם מהם שלושת סוגי הקמפיינים שחשובים שיהיה לכם עכשיו כדי למשור לקוחות חמים לעסק שלכם, ואם אין לכם את זה, חמור מאוד, אבל שתדעו שאלה הקמפיינים שעובדים הכי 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 טוב לי וללקוחות שלי. מה עם שלושת הטעויות שבעלי עסקים עושים בפייסבוק, וכמובן השיטה המנצחת שתספק לנו לידים חמים שרוצים לקנות את המוצר דרך כתבה אינטרנטית. וכמובן כאן ברק יצטרף אלינו לשידור, זה יהיה בערך ב-8, אני כבר מכין אתכם, 8:30 רבע ל-9, הוא יצטרף לשידור לכמה דקות ואני אראיין אותו על כל מה שקשור בתחום של הכתבה האינטרנטית ויחסי ציבור, ואיך יוצרים לידים חמים משיווק ופרסום בפייסבוק מבלי להוציא שקל אחד לפרסום ממומן. ושימו לב, תהיה הצעה מיוחדת כמובן לכל מי שישאר עד סוף ההרצאה. אז לפני שנתחיל חברים, בבקשה תהיו איתי ב-100%, השתיקו את מכשירי הטלפון, סגרו את הסקייפ ולא איזה כל דבר שמפריע לכם, וואטסאפים, דפדפני, לקרוא מכתבים, מיילים, העיקר תביאו דף ועד והתרכזו, כי המידע שתקבלו הוא מאוד חשוב. ושוב אני אומר, הצעה מיוחדת לכל מי שישאר איתנו עד סוף הוובינר. אוקיי, אז בואו, מי שלא מכיר אותי וככה הגיע דרך ברק אולי, יכול להיות שלא מכיר אותי, אז אני אשיג את עצמי ממש ממש בקצרה. שמי נועם כהן צדק, בן 40 מתל אביב, אבא לשתי בנות מדהימות שאתם רואים אותן כאן בים, בחוף הים. במשך 10 שנים האחרונות התפתחתי בתחום השיווק באינטרנט ובפייסבוק, ואחרי 11 שנה באמת היה לי חלום שעברתי איזשהו תהליך מסוים, אוקיי, ממש עם מורה רוחני, שאתם יודעים, בתור עובד מדינה הייתי שכיר והייתי צריך לעשות סוויץ' בראש, הבנתי שאני לא יכול לעשות את זה לבד. אז באמת הכרתי את המורה הרוחני שלי, אמנם יוצא שואה וזכרונו לברכה, אבל הוא עזר לי המון, עשה לי סוויץ' במוח משכיר לעצמאי, ועברתי הרבה קורסים, שיווק של פרסום, והחלום היה באמת לפטר את הבוס ולעבוד מהבית, ואחרי 11 שנה באמת הגשמתי את החלום הזה, יצאתי לדרך עצמאית. היום אני מתעסק בשיווק ופרסום עסקים בפייסבוק, עם עסק כמובן של אמרה עסקית, ותוכנית ביוטיוב של עסקים בקפקפים. חברים, מי רואה את זה? מי לא רואה את זה? אוי ואבוי.
יותר מ-100 פרקים של עסקים וקפקפים, 110, ליתר דיוק כבר 116. יש שם המון המון טיפים, חברים, מי שרוצה לקבל טיפים, פשוט לרשום עסקים וקפקפים ביוטיוב, ותוכלו לקבל שם הרבה הרבה טיפים. וכמובן מוביל בעלי עסקים, נמצא פחות מפייסבוק. אני גם מישהו ששואל אם אני גם עושה קמפיינים וגם מלמד, אז כן, אני גם עושה את הקמפיינים עבור לקוחות וגם מלמד בתהליך של 10 מפגשים, 12 מפגשים, ויש גם תהליך חצי שנתי, שבעצם אנחנו ביד ביד הולכים יד ביד ובונים את הכל ביחד ככה שאתם לומדים. שיטת העבודה שלי היא אחד על אחד בזום, ופשוט תוך כדי, אני מאמין שהדרך הכי טובה היא ללמוד היא תוך כדי עשייה, ואנחנו עובדים בצורה כזאת שאני אומר מה לעשות, ופשוט הלקוח עושה, ותוך כדי עשייה הוא לומד, ומקבל תוצאות. אז קצת תחביבים שלי של מה שאני אוהב לעשות, אז אתם יכולים לראות סקי, אופניים, אופני שטח, פינג פונג עם המשפחה שלי, אחים שלי, כדורסל, גלישת גלים, וגם ריקודים. ריקודים, מי שעוקב אחריי בפרופיל רואה שאני לאחרונה גם התחלתי ללמוד בצ'אטה, אבל אני 10 שנים רוקד כל הזמנים, סלסה, צ'אצ'ה, ואלס, טנגו, מרנגה, ויותר מזה, תאמינו או לא, העסק הראשון שלי היה ריקוד חתונה, לימוד ריקוד חתונה, הייתי הולך לסלונים של מאורסים, והייתי מלמד אותם לרקוד, כן, כן, תאמינו או לא, הייתי מגיע עם איזה טאפ כזה של חשפנות שהיו צוחקים עליי, והייתי שם להם את השיר ועושה להם קוריאוגרפיה והכל, עד שיום אחד אמרו לי, נועם, אנחנו מוותרים על ריקוד החתונה, ואני כזה, מה, איך? איך אתם מתרים על מסמר הערב שלכם? איך זה קורה? ופשוט הבנתי שזה לא כזה חשוב, רגע, אתם רואים אותי? אתם לא רואים אותי. שזה לא כל כך חשוב, וזה לא כזה כמו צלם, או אתם יודעים, די-ג'יי לצורך העניין. אז הבנתי שאני צריך להישאר עם התשוקה של הלימוד לפחות, ולוותר על הריקודים, פשוט הלכתי לדרך של פרסום ושיווק בפייסבוק. אז טוב, אז בואו נראה קצת עובדות ומספרים. אז פיתרתי את הבוס אחרי 11 שנים, זה כבר דיברנו, אוקיי? עובד מהבית, יש לי יותר את הזמן למשפחה שלי. החלום שלי זה היה שני ושישי לטייל עם הבנות שלי, אז באמת, כשהן היו קטנות, טיילתי מעגלה עם הבנות, היום כבר הם התגדלו. ואני איתם, דרך אגב, גם בחינוך ביתי. אז משקיע המון, המון זמן עם הבנות שלי, שזה באמת היה חלום. והפכתי השקעה של 10,000 שקלים בפרסום ממומן בפייסבוק. זה היה בשנה הראשונה שלי כעוסק פטור, והפכתי להיות עוסק מורשה. ואכפתי לעשות בעלי עסקים את ההכנסות, תוך פחות מ-90 ימים בלבד. ואתם יכולים לראות על הכוחה את נטלי, שהגיע אליי לסדנה בראשון, ופשוט הגיע אליי בלי שום ידע, בלי כלום. אמרה לי, נועם, יש לי חדר מלא במוצרי חיתוב של צלולית, בוא תעזור לי למכור את זה. ובאמת, אחרי קמפיין, ובערך אחרי חודשיים, היא כבר הגיעה למצב שהיא צריכה טלמרקטינג, חברת טלמרקטינג, והתחילה להעסיק עובדים של מחירות. ופשוט העסק הלך, הלך, הלך וגדל, והגיע לחברה בעם, והגיע ל6 ספרות הכנסה, מעל 100,000 שקל בחודש. ויש גם את המועדון המטפלים הישראלי, שגם הגיע אליי לקראת סגירת העסק שלה, והיום זה פרח, ואנחנו כבר שנים ביחד, והגיע לעובדים, למחירות, היא פשוט רכיבה את הצוות שלה, אני איש השיווק שלה שמה, ואנחנו בעצם הגענו לעמותה גדולה שנקראת עמותת טבע קלאב, וגם הצליחה מאוד, והיא התחילה להרוויח אפילו כסף, מה שהיא לא הצליחה בכלל כעיקרון. וזהו, זה בעצם
וקצת עליי, נראה עוד אנשים מצטרפים, והחדר מתחיל להתבלה, יופי.